אנחנו עם הפינה שלנו שיעור פרטי, בכל בוקר אנחנו מארחים את האנשים הכי מעניינים להרצאה, והבוקר נושא מעט כאוב, מי מאיתנו לא התרחק קצת מהרגלי הבריאות שלו, למשל תזונה במהלך הקורונה, אז נהיה עם הדיאטנית צביה שניאק חממי, שתיתן לנו את כל הטיפים והכלים לשמור על הבריאות גם עכשיו. אתם מוזמנים להיכנס לזום, הפרטים על המסך, שיעור פרטי, מתחילים. בוקר טוב. אם אנחנו לוקחים את כל מדינות העולם, ואנחנו בודקים בכל מדינה ומדינה כמה סוכר אנשים צורכים, ואז אנחנו משווים את מדינת ישראל בהשוואה לכל המדינות העולם, אנחנו מגלים שמדינת ישראל נמצאת במקום הראשון בעולם בצריכת סוכר. במדינת ישראל אנחנו צורכים בממוצע 170 גרם של סוכר לנפש ליום. ואני יודעת שהמספר הזה לא ממש אומר לנו משהו, ולכן הבאתי צנצנת, ובה 170 גרם של סוכר. זאת כמות הסוכר שכל אחת ואחד מאיתנו מכניס לגופו מדי יום. ואני יודעת שכשמדברים על סוכר, אז השאלה הכי בסיסית והכי מתבקשת היא בעצם להבין האם הגוף שלנו בכלל חייב סוכר. אז התשובה היא חד משמעית כן. סוכר היא מולקולת האנרגיה הבסיסית של הגוף שלנו. בלי סוכר אין חיים, ממש כמו שבלי מים אין חיים, או בלי חמצן אין חיים. אבל, וזה האבל המשמעותי, על מנת שהגוף שלנו יקבל סוכר, אנחנו בעצם לא צריכים לצרוך סוכר כפי שהראיתי כשלעצמו. למה? מכיוון שכשאנחנו אוכלים לחם, פסטה, אורז, קטניות, פירות, הגוף שלנו יודע לפרק את זה ולהפיק מזה סוכר. זאת אומרת שבאופן עקרוני, אם תשאלו כמה סוכר בן אדם צריך להכניס לגופו ביום, התשובה תהיה אפס. אנחנו לא באמת צריכים לצרוך את הסוכר. אבל אני יודעת שבעצם כשאנחנו מדברים על צריכה של סוכר, אי אפשר לתת לאנשים המלצה כמו לא לאכול סוכר. ולכן ארגון הבריאות העולמי יצא עם הנחיות לכלל האוכלוסייה, של כמה סוכר אנחנו יכולים לצרוך ביום על מנת שזה לא יהווה סיכון בריאותי. ואלה הם ההמלצות של ארגון הבריאות העולמי. 6-8 כפיות של סוכר לנשים ולילדים, ועד 8 כפיות של סוכר לגברים. ואני כבר יודעת שכשאנשים רואים את ההמלצות האלה, אז כל אחד ככה עושה לעצמו בראש את החשבון. אם אני שותה 3 כוסות קפה ביום, בכל כוס קפה יש לי כפית סוכר, אז המצב שלי בסדר. אז אני מחזירה אותנו שוב אל הצנצנת הזאת. כי הצנצנת הזאת היא אנחנו. זאת כמות הסוכר שאנחנו צורכים, ולצערנו אין שם לא 6 ולא 8 כפיות סוכר. כמות הסוכר שיש בצנצנת הזאת היא 42.5 כפיות סוכר, שזה פי 6 מההמלצות. והאם יש לזה מחיר בריאותי? אז התשובה היא, לצערנו, כן. לצריכה מופרזת של סוכר יש מחיר בריאותי ומחיר בריאותי כבד. אנחנו מדברים על עלייה משמעותית כשאנחנו צורכים הרבה סוכר במגפת ההשמנה, במגפת הסכרת, על מחלות לב, על כבד שומני, אפילו על סוגים מסוימים של סרטן, על אלצהיימר. זאת אומרת, צריכה מופרזת של סוכר היא לא מומלצת ואינה בריאה. והשאלה המאוד מתבקשת היא, האם הגיוני שמצד אחד אנחנו מבינים שהסוכר לא בריא לנו, אבל מצד שני, כמות הסוכר שאנחנו צורכים רק הולכת ועולה. והתשובה לשאלה הזאת בעצם נמצאת בשקף הבא. הסוכר הוא חומר ממכר. ככל שאנחנו נצרוך אותו יותר, ככה אנחנו נרצה אותו יותר. נניח שעכשיו אני לוקחת קובייה של שוקולד או איזשהו ממתק ומכניסה אותו אליי לפה. בתוך שניות המוח שלי מוצף בחומרים שנקראים דופמין, סרוטונין, שבעצם גורמים לי לתחושה של היי, לתחושה של עונג, והאוטומט, בעצם התרגום של זה במוח, זה שאני רוצה עוד מהדבר הזה שגורם לי להרגיש טוב. זאת אומרת, כשאתם יושבים לכם ומתרווחים על הספה ולוקחים קובייה של שוקולד ולא מבינים איך אתם לא יכולים להפסיק אחרי אחת, זה לא בגלל שיש לכם, שאין לכם אופי או שאתם חלשים. זה בדיוק מהסיבה שהסוכר הוא חומר ממכר. אז זה מה שהסוכר עושה לנו במוח, ובואו נראה מה הסוכר עושה לנו בגוף. ברגע שאני מכניסה לפי משהו שהוא עשיר בסוכר, יש מיד קפיצה מאוד משמעותית ברמות של הסוכר בדם. הגוף שלנו מתגונן, הוא לא רוצה רמות גבוהות של סוכר בדם, כי הרמות האלה בעצם מזיקות לנו. ולכן הלבלב שלנו מפריש מיד את ההורמון אינסולין, שגורם לירידה ברמות הסוכר. מה שקורה כשאנחנו אוכלים משהו עשיר בסוכר,
זה שהעלייה ברמת הסוכר גבוהה, ולכן הגוף מפריש הרבה אינסולין כדי להתמודד עם זה, ואז גם הירידה תהיה משמעותית. ובעצם בזמן הצניחה הזאת של רמות הסוכר, הגוף שלי חש בשני דברים. אחד, אני הופכת להיות רעבה יותר, ושתיים, אני רוצה לאכול עוד סוכר. זאת אומרת, ככל שנצרוך יותר סוכר, נהפוך להיות אחד, אנשים רעבים יותר, ושניים, אנשים שמחפשים ובעצם מפתחים איזושהי תלות בסוכר. אז מה עושים? איך פותרים את הדילמה הזאת של צריכה מופרזת של סוכר? אז יש הרבה אנשים שמבינים שסוכר לבן אינו בריא, ומיד הולכים ורוכשים במיטב כספם את הסוכר החום, את הדבש, את המולסה, סילן, סירופ אגבה וכיוצא בזה. אני רוצה להגיד שזה לא הפתרון, מכיוון שצריכה של הדברים האלה משפיעה על הגוף שלנו בצורה מאוד מאוד דומה למה שעושה הסוכר. גם שם יש את הסוכרים האלה שגורמים לאותם נזקים בדיוק שעושה הסוכר. ולכן זה לא הפתרון הנכון. אנשים אחרים הולכים ומחליפים בעצם את צריכת הסוכר בצריכה של ממתיקים מלאכותיים. אני חושבת שרובנו באופן אינטואיטיבי מבינים שממתיקים מלאכותיים לא תורמים לנו לבריאות. אבל מעבר לזה, רוב האנשים צורכים ממתיקים מלאכותיים משתי סיבות עיקריות. האחת, כדי לא לעלות במשקל, והשנייה, כדי לא לעלות את רמות הסוכר, או לא לעלות בעצם את הסיכון לחלות בסוכרת. לצערנו הרב, בשנים האחרונות אנחנו רואים יותר ויותר עבודות שמראות באופן חד משמעי שממתיקים מלאכותיים גורמים לעלייה במשקל, שממתקים מלאכותיים גורמים לעלייה בתחלואה ובתסמינים של הסוכרת. ולכן לצערנו גם זה לא הפתרון. אז מה הפתרון? אז הפתרון נמצא אצלנו, אצל כל אחד מאיתנו. בעצם כל הלשון שלנו מלאה בפקעיות קטנטנות של טעמים. פקעיות הטעם האלה מתרגלות לאיזשהו סף של מתיקות. יש מושג שאני מאוד אוהבת לקרוא לו לחנך את החך. מה זה לחנך את החך? הרעיון הוא בעצם להרגיל את החך שלנו לעוצמות יותר נמוכות של מתיקות. בן אדם שמרגיל את החך שלו לעוצמות יותר נמוכות של מתיקות, בעצם נהנה מהטעם הטעים והבסיסי והגולמי של המזון. ואני רוצה בהקשר הזה להתחיל מהכלל הכי הכי בסיסי לאורח חיים בריא, שכמה שהוא נשמע פשוט הוא באמת הכי חשוב. והוא ללמוד לשתות מים. ולא סתם אני אומרת את זה, מכיוון שאם אנחנו חוזרים לצנצנת שלנו, מסתבר ש-43% ממנה מגיעים אלינו רק משתייה מתוקה. אנחנו שותים פה במדינת ישראל הרבה יותר מדי שתייה מתוקה. ובשתייה מתוקה יש המון סוכר. וכל חצי ליטר של שתייה מתוקה, וזה לא משנה מאיזה סוג, יש 12 כפיות סוכר. ולכן ברגע שאנחנו מלמדים את החך שלנו ליהנות מהטעם של המים, בעצם כמויות הסוכר שאנחנו מכניסים לגופנו יורדות בצורה משמעותית. מעבר לזה, שתייה חמה, מה אנחנו עושים עם שתייה חמה? גם כאן אפשר בהחלט להרגיל את החך שלנו, לצרוך עוצמות הרבה יותר נמוכות של מתיקות, ולהתרגל לשתות שתייה חמה בלי כלום, בלי סוכר ובלי ממתיקים מלאכותיים. ואיך עושים את זה? מאוד פשוט. במשך כל שבועיים תורידו חצי כפית. אם בן אדם רגיל לשתות את הקפה שלו עם שתי כפיות סוכר, וזה מה שטעים לו, תורידו מהכוס קפה הבאה לכפית וחצי. במשך שבועיים תתמידו עם כפית וחצי, מכיוון שלוקח כשבועיים לפקעיות הטעם בפה שלנו להתחלף. וכאשר במשך שבועיים הרגלתי אותם לכפית וחצי, אני יכולה לאתגר אותם באתגר הבא ולהוריד את זה לחצי כפית. זאת אומרת, כל שבועיים אנחנו מורידים חצי כפית, עד שאנחנו נפטרים מהסוכר. אותו דבר עושים עם ממתיקים מלאכותיים. ואני חושבת שהדוגמה הכי טובה לזה שהמנגנון הזה עובד כמו קסם, זה כשתשאלו אנשים שפעם היו רגילים לשתות את הקפה שלהם עם שתי כפיות סוכר, והיום שותים אותו בלי כלום, תציעו להם לשתות את הקפה שוב עם שתי כפיות סוכר, ותראו מה תהיה התשובה. הם לא יהיו מעוניינים, וזאת בעצם ההוכחה שהחך שלנו מתרגל לעוצמות יותר נמוכות, ופתאום הבלי סוכר הופך להיות טעם שאנחנו אוהבים אותו. ואי אפשר שלא להזכיר את הממתקים, שגם אצלי ככה בחג פורים בסוף שבוע האחרון צנחו בהמוניהם במטבח שלי. אז אני רוצה להגיד שממתקים כמובן עשירים מאוד בסוכר, אבל הם עשירים גם בהרבה צבעי מאכל, בחומרים משמרים, בקמחים לבנים, בשמנים שהם לא בריאים, וכמובן שבריאות הם לא מוסיפים לנו.
אז יש לנו תחליף שהוא הרבה יותר ראוי, וזה הממתקים מן הטבע, שזה הפירות. שנכון שגם בהם יש סוכר, והסוכר הזה הוא מאוד דומה לסוכר שנמצא בממתקים. אין לו הבדל מאוד משמעותי מבחינת מה שהוא עושה לנו לגוף. אבל בנוסף לסוכר, יש לנו בפירות סיבים תזונתיים, ויטמינים, מינרלים, נוגדי חמצון. בעצם כל השפע התזונתי הזה מגיע ביחד עם הפירות. אז אם אני אסיים עם איזשהו מסר אחד, זה במקום לנסות למצוא תחליפים לסוכר, פשוט תרגילו את החיך שלכם לעוצמות יותר נמוכות של מתיקות, ותאכלו גם דברים שהם מתוקים, אבל במינונים ובתדירויות הגיוניות. תודה. תודה רבה לך. יש לנו כמובן שאלות למעיין, ראיתי שהיא כותבת וכותבת וכותבת, יש לה הרבה שאלות. חכי, חכי, חכי. אנחנו נצא להפסקה קצרה וכבר חוזרים כל השאלות. אני רוצה מקום בטוח כמה שיותר. אני רוצה שיהיה לי בית. חדשות הבוקר, אנחנו ממשיכים שיעור פרטי ויש לנו שאלה מהבית. בוקר טוב ללילך ארז מקיבוץ גלון. בבקשה, את מוזמנת לשאול. צביה, קודם כל תודה רבה. רציתי לשאול, מה עושים עם כל משלוחי המנות האלה שהגיעו לפתחנו עכשיו? כל הממתקים שעומדים על השיש, כל הפיתויים, איך עומדים בפיתויים האלה? שמים בפח. שאלה. זה נורא פשוט. לא יפה לשים בפח. שאלה נשלעה. אז תאכלו. זהו, אין לי מה להגיד. אז קודם כל, אם אני יכולה, אם ירושה לי להיות אגרסיבית כמו חיים כהן, הייתי הולכת איתו על סמים בפח, אבל... אם אני יוצא... אבל בואו נתחיל בזה שבואו נהיה טובים יותר, בואו במשלוחי מנות, לא חייבים לשים את כל החמצוצים והסוכריות גומי וכל הצבעי מאכל. אפשר גם לעדן, אפשר גם לשים שקדים, פירות יבשים. השבוע מישהי סיפרה לי שהיא קיבלה מגש... של שני ארגזים, סליחה, של פירות וירקות, מחמתה כמשלוח מנות. זאת אומרת, יש הרבה דרכים לתת משלוח מנות, אבל אם זה כבר נחת אצלכם במטבח, אז יש כמה אפשרויות, אפשר גם להעביר את זה הלאה, אבל מה שמאוד חשוב זה שזה לא יהיה נגיש לנו לעיניים. אנחנו יודעים שגם כשאנשים יודעים שמשהו לא טוב, עצם זה שזה יהיה לנו כל הזמן מול העיניים ונחשף לזה כל היום, כל היום, הסיכוי שאנחנו נאכל את זה מאוד גבוה. זה יושב לנו על השיש ועושה לנו ככה, חכו, חכו, ובאיזשהו שלב אנחנו מסתערים על זה. אז שימו את זה בארון למעלה. ארון המתקים הוא כושר. אפשר גם לבקש מאנשים שלא ישלחו לנו סוכר. אפשר להוסיף טיפ לטיפ שלך? אני אינני דיאטנית. טיפ על טיפ, כמובן. אבל ההורים שלי היה לנו, זה נקרא קערת המתקים, בארבע בצהריים. יכולנו למלא אותה במה שאנחנו רוצים, עד לסוף שלה, מכמה שרוצים. וזאת מנת המתקים, וזה היה פעם ביום. אז מצד אחד בלעד לא מרגיש שחסר לו. הוא נכון. יגביל גם בתוך משהו קבוע, בתוך משהו מסגרת. נכון. ומצד שני, זה גם לא כל היום, ולא זמין, ולא יותר מנסוח. נכון. השאלה שלי, אני דיברתי, אני לא שאלתי, את מבינה, אז ממש קטן. ילד רזה. היא רק דיברה, היא לא שאלה. ילד ציפלוך כזה. שלא אמור להטריד, ילד כזה קטן. רזרוז, כן. לא אמור להטריד את ההורים שלו אם הוא צורך סוכר ומלא ממתקים? ממש כן, ממש כן. כי קודם כל זה הרגל. זה הרגל החיים, זה הרגל החיים. כשאנחנו מגדלים את הילדים שלנו בצורה שאנחנו מפתחים איתם ביחד ההתמכרות למתוק, זה אחר כך ילווה אותם כל החיים. גם שהוא היום רזה קטן, יש סיכוי שבעתיד הוא לא יהיה, וזה גם, סוכר זה לא רק עניין של משקל, נכון. זה גם עניין של בריאות. כן. והרגלים נכונים זה משהו שצריך להקנות לילדים מגיל צעיר. אני תמיד אומרת שעדיף לשתול את העץ שהוא יגדל ישר מאשר... אתה צריך לבחור את המלחמות, ואם הוא... אבל לא צריך מלחמות, אפשר בשלום, אפשר לעשות את זה בשלום. זה לא צריך להגיע למלחמה. אם מדברים על ממתקים, רק מילה שזה סוכר, יש היום בכל כך הרבה מאכלים שלרוב הצרכנים אין אפילו מושג כמה סוכר הם מכניסים, שאת מערת הצנצרת הזו, זה בכלל לא קשור לממתקים. נכון, יש תוויות, אבל את לא יודעת כמה סוכר את צורכת עדיין בכל המסביב הזה, למרות שיש לך את התווית של סוכר גבוה ושומן גבוה. אז איך כן מפחיתים שם במסביב ולא בממתקים ורשתייה? צ'יק צ'ק. וברגע שאנחנו רואים סוכר בשלוש מקומות הראשונים, זה אומר שהמוצר הזה מכיל הרבה סוכר. מעבר לזה, אם אתם רואים שאין בו סוכר, אבל הוא מתוק, תחשדו. מה שנקרא, פה תחשוד, פה חשדתי. ממתיקים מלאכותיים. אוקיי, המון תודה רבה. תודה לכם.